אם אתם מעל גיל 20, ומתחת לגיל 100, סביר להניח שכמוני, גם אתם למדתם בבית הספר, שבמערכת השמש יש תשעה כוכבי לכת. ואז ב-2006 דברים השתנו, ופתאום פלוטו הוא כבר לא אחד מכוכבי הלכת. באופן טבעי, אנשים שכל החיים שלהם עד אותה הנקודה התרגלו לתשעת כוכבי הלכת, הרגישו קצת נבגדים וריחמו על פלוטו המסכן. אפילו קמה מחאה של ממש של אנשים שעד היום לא מוכנים לקבל את ההחלטה הרשמית. בשבילם פלוטו תמיד יישאר כוכב לכת. אם גם אתם הרגשתם ככה, אפילו אם רק קצת, הסרטון הזה הוא בשבילכם. פעם בעת העתיקה הכל היה יותר פשוט. בשמי הלילה הופיעו תמיד אותם הכוכבים הקבועים והמוכרים כקבוצות. בנוסף אליהם הופיעו בשמיים שבעת כוכבי הלכת. חמה בלועזית מרקורי, נוגה ונוס, מאדים מרס, צדק יופיטר, שבתאי סאטון, השמש והירח. כן, פעם גם השמש והירח נחשבו לכוכבי לכת. קראו להם כוכבי לכת כי ביחס לכוכבים הרגילים הם מהלכים בשמיים. הם משנים את המיקום שלהם כל הזמן ומטיילים להם בין הכוכבים האחרים. את השיבה האלה מעולם לא היה צריך לגלות, כי בנוסף לתנועה המיוחדת של כל אחד מהם, הם בלטו בשמיים מאז ומתמיד. בהתחלה כמובן חשבו שכל הסיפור הזה מקיף אותנו, כי מה לעשות, ככה זה נראה ומרגיש מנקודת המבט שלנו. צורת החשיבה הזאת נקראת המודל הגאוצנטרי, מודל שבו הארץ נמצאת במרכז. ספוילר, היא לא. בעזרת המודל הגאוצנטרי היה קל יחסית להסביר את רוב מה שרואים בשמיים, אבל היו כמה תופעות שהיו ממש מסובכות ומסורבלות להסביר איתו, כמו למשל תופעת הנסיגה, שנדבר עליה בפרק אחר. אבל אז, במהלך המאה ה-17, המדידות השתכללו, התצפיות השתפרו, וסידור גופים האמיתי התחיל להתבהר. בעקבות אנשים כמו קופרניקוס, קפלר, גלילאו וניוטון, הבינו סוף סוף שהדרך היחידה, וגם המדויקת ביותר, להסביר את תנועת הגופים, היא מה שנקרא המודל ההליוצנטרי. במודל הזה, השמש נמצאת במרכז מערכת השמש. כדור הארץ נמצא במסלול סביב השמש, הירח במסלול סביבו, ושאר כוכבי הלכת במסלולים נוספים סביב השמש. המודל הזה פתר את כל הבעיות. ובנוסף, עכשיו גם יודעים איך הכל נראה מקרוב, כי בינתיים גם הומצא הטלסקופ. במודל האלוצנטרי, כבר אין סיבה לכלול את השמש ואת הירח באותה הקטגוריה עם שאר כוכבי הלכת, כי ברור שהם שונים מהותית מהם. בנוסף, כדור הארץ שלנו הוא למעשה רק אחד מהחבר'ה. אז באופן טבעי, ההגדרה של המושג כוכב לכת השתנתה ממשהו שזז על רקע הכוכבים, למשהו שמקיף את השמש. כך, מניין כוכבי הלכת ירד משבעה לשישה. חמה, נוגה, כדור הארץ, מאדים, צדק ושבתאי. עכשיו, מהמאה ה-17, נקפוץ מאה אחת קדימה. ב-1781 התגלה גוף חדש לגמרי במקרה. דרך הטלסקופ הוא לא נראה נקודתי כמו הכוכבים הרגילים, אז הוא סווג בהתחלה כשביט. אמנם לא היה לו שום זנב כמו שיש לשביטים, אבל אף אחד לא ציפה באמת למצוא כוכב לכת חדש. אבל לאחר תצפיות מדויקות יותר וחישוב המסלול שלו, הבינו שהוא מקיף את השמש במסלול משלו, אחרי שבתאי, מה שהופך אותו לכוכב לכת נוסף במערכת השמש. לא קראו אורנוס, ובעברית הוא נקרא אורון. עכשיו חזרנו לשבעה כוכבי לכת. משאיר טעם של עוד. בשנים שעקבו, הסקרנות לגלות כוכב לכת נוסף גדלה, ותשומת הלב של המחפשים הופנתה לשני אזורים עיקריים. הראשון היה האזור החיצוני שאחרי אורון, שם חיפשו כוכב לכת חדש, שיסביר את הסטיות בתנועתו של אורון, שזז באופן שונה מעט מהתחזיות. האזור השני שקיבל תשומת לב הוא המרווח הענק והתמוה, שנמצא בין המסלול של מאדים למסלול של צדק. מסלול ריק שבו חשדו שצריך להסתתר כוכב לכת נוסף. ופה דברים התחילו קצת להסתבך. בתחילת ינואר 1801, ממש בימים הראשונים של המאה ה-19, התגלה במקרה גוף חדש שנמצא במרווח הזה בין מאדים לצדק במסלול מעגלי סביב השמש. לגוף החדש נתנו את השם קרס על שם אלת התבואה הרומית, ומכיוון שהוא, כמו כל השאר, מקיף את השמש, הוא סווג ככוכב לכת חדש. כוכב לכת מן המניין. לקח זמן להעריך את הגודל האמיתי שלו, אבל כל ההערכות הראו שהוא קטן יותר מכוכבי הלכת האחרים. בשנים שעקבו, התגלו באותו האזור עוד שלושה גופים, אפילו יותר קטנים. פלאס, יונו וווסטה. שסווגו גם הם ככוכבי לכת חדשים. עכשיו כבר היו 11 כוכבי לכת, וכולם חשבו שזהו, גילינו את כל מערכת השמש. אפשר לסגור את הבסטה עם וסטה. ואז, אחרי 40 שנה, גילו את אסטריאה. שנתיים אחריו את היבי. אייריס, פלורה, מטיס ועוד כמה חבר'ה. בינתיים, ממש באותן השנים, בקצה הרחוק של מערכת השמש, חיפשו את מה שגורם לאורון לסטות מהמסלול החזוי שלו. ומצאו. כך התגלה כוכב הלכת רהב, שבגלל צבעו הכחול קיבל את השם של אל הים הרומי, נפטון. משפחת כוכבי הלכת התרחבה כל כך, שאחרי המחצית הראשונה של המאה ה-19, הגיעו למצב שהיו 23 כוכבי לכת במערכת השמש. ולא רק זה, המספר הזה היה צפוי רק להמשיך לגדול עם המשכת הצפיות והגילויים. עכשיו, להרחיב את משפחת כוכבי הלכת זה טוב ויפה, אבל בעצם הייתה בעיה. חוץ מרהב, שלא היה ספק לגבי זכאותו לתואר כוכב לכת, כל כוכבי הלכת החדשים האחרים הרגישו חריגים. הם ממש קטנים, הם דומים יותר זה לזה מאשר לשאר כוכבי הלכת הגדולים יותר, ובמיוחד העובדה שכולם נמצאים באותו האזור, במסלול בין מאדים לצדק. אמנם קרס היה הגדול ביותר מביניהם, אבל עדיין היה לו יותר במשותף עם חבריו למסלול, מאשר עם שאר כוכבי הלכת המשמעותיים יותר, שעכשיו כללו גם את הרכש הטרי רהב. אז החליטו לתקן את המצב. כל הגופים הקטנים האלה, שהקיפו את השמש בין מאדים לצדק, קיבלו הגדרה חדשה. קרס וחבריו הם עכשיו אסטרואידים. פירוש השם הוא כמו כוכבים, כי הם כל כך קטנים שאפילו בטלסקופ הם נראו נקודתיים כמו כוכבים רחוקים. ככה הגענו למצב של שמונה כוכבי לכת במערכת השמש, ואזור אחד עם מלא אסטרואידים, שנקרא חגורת האסטרואידים. אבל הסיפור הזה לא מסתיים כאן, כמובן. מאז הגילוי של רהב, גילו שהתנועה שלו שונה מעט ממה שחזו בהתחלה, ולכן שיראו שצריך להיות אחריו כוכב לכת גדול נוסף, שמשפיע על המסלול של רהב, כמו שרהב משפיע על המסלול של אורון. המסלול של אותו כוכב לכת היפותטי, נקרא מסלול טרנסנפטוני, כלומר, מסלול אחרי רהב. מפה לשם נקפוץ כמעט 100 שנה אחרי הגילוי של רהב, ב-1930 מתגלה גוף חדש. עגול, שמקיף את השמש במסלול טרנסנפטוני. הי hey דאד, סוף סוף מצאו את כוכב הלכת עד שיהיה מדובר. לא קראו פלוטו על שם אל השאול במיתולוגיה הרומית. אבל בתור אחד מכוכבי הלכת, פלוטו תמיד היה קצת עוף מוזר. בהתחלה, כשגילו אותו, חישבו שהוא ענק. חלק חשבו שהוא אפילו גדול יותר מצדק, שהוא כוכב הלכת הגדול ביותר במערכת השמש. אבל ככל שצפו בו יותר, גילו שהוא קטן יותר. ממש קטן יותר. קטן יותר מכל אחד מכוכבי הלכת האחרים, ואפילו קטן יותר מחלק מהירכים במערכת השמש. כולל הירח שלנו. לא סביר שהגוף הקטן הזה משפיע בכלל על המסלול של רהב. ואולי דווקא להפך. חוץ מזה, המסלול של פלוטו הוא די משונה. כל כוכבי הלכת מקיפים את השמש במסלולים עגולים יחסית, על המישור שנקרא מישור המלכה. אבל פלוטו מקיף את השמש במסלול יותר אליפטי. שנמצא בנטייה של כמעט 20 מעלות ממישור המלכה בנוסף, עם הזמן, התברר שהוא לא ממש לבד במסלול שלו. בתחילת שנות ה-90, בעקבות השיפור בטכנולוגיה של הטלסקופים, התחילו פתאום לגלות עוד גופים קטנים דמויי פלוטו, שמקיפים את השמש באותו האזור של פלוטו, במה שהתחיל להצטייר כ"חגורת האסטרואידים סימן 2". האזור הזה קיבל את השם "חגורת קייפר", על שם אחד האסטרונומים שחזו את קיומה עשורים רבים קודם לכן. קייפר היה הולנדי במקור, אז הדרך הנכונה להגות את השם שלו היא קייפר. קייפר! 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 קייפר. קייפר. נראה לי שנשתמש בהגאה האמריקאית, ברשותכם. בהמשך, בשנות האלפיים, המעמד של בלוטו המשיך להתערער. אסטרונומים גילו עוד ועוד גופים באזור חגורת קייפר, וגם באזורים מרוחקים עוד יותר, שנקראים הדיסק המפוזר ועננת אורט. גילו את סדנה, האומיה, מקה-מקה. כמו קרס בזמנו, פלוטו עדיין היה הגדול ביותר מכל הגופים החדשים האלה. אז לתקופה מסוימת הוא עדיין הצליח לשמור על המעמד המיוחד שלו. אבל המעמד הזה לאט-לאט הפך ליותר ויותר שנוי במחלוקת, ואז הגיע קש ששבר את גב הגמל הפלנטרי. בשנת 2005 התגלה באזור הדיסק המפוזר אריס, שהוא אמנם קצת יותר קטן מפלוטו בנפח, אבל יש לו יותר מסה מפלוטו. זה אומר שפלוטו הוא רשמית לא הגוף הכי גדול בסביבה שלו. הגילוי הזה לא השאיר מקום לספק. פלוטו אמנם היה הראשון להתגלות מתוך משפחת הגופים הטרנס-נפטוניים, אבל הוא ממש לא מספיק מיוחד בשביל להיות כל כך נבדל מהם בהגדרה שלו. הסטטוס קוו הזה פשוט לא הוגן כלפי המצטרפים החדשים. עם כל הכבוד לסנטימנטליות, הגיע הזמן לעשות שוב סדר בהגדרות. לכן, בשנת 2006, חברי האיגוד האסטרונומי הבינלאומי התכנסו בפראג. והגדירו מחדש באופן רשמי את המושג כוכב לכת. הם קבעו שכדי לזכות בתואר כוכב לכת, גוף נתון חייב 1. להקיף את השמש, מן הסתם, 2. להיות מספיק מסיבי בשביל להיות בשיווי משקל הידרוסטטי, שזה לרוב המהר פשוט להיות בצורה כדורית, ו-3. לפנות את סביבתו, שזה יכול להיעשות בשתי דרכים עיקריות: או שהגוף מתנגש בחבריו למסלול והופך אותם לחלק ממנו, או שהוא פשוט מעיף אותם לעזאזל. וכאן, בתנאי השלישי, הפילו את פלוטו. הוא פשוט לא בגודל דומיננטי מספיק יחסית לשאר הגופים שנמצאים באזור שבו הוא מקיף את השמש. ולכן אנחנו אומרים שהוא לא פינה את סביבתו. מהסיבה הזאת, נשלל מפלוטו התואר הנכסף של כוכב לכת. אבל מצד שני, כפיצוי מוצדק, הוא קיבל תואר חדש ונוצץ. פלוטו הוא עכשיו כוכב לכת ננסי. ולא רק הוא, גם האומיה, מקה-מקה ואריס, קיבלו העלאה בדרגה לכוכבי לכת ננסיים. כשעוד גופים טרנס-נפטוניים נוספים עדיין מחכים בתור ומועמדים גם הם לזכות בתואר החדש. וזוכרים את קרס, אותו גוף שהתחיל את חייו בתור כוכב לכת ונושל מהתואר הזה? גם קרס הוגדר מחדש ככוכב לכת ננסי, היחיד מסוגו במערכת השמש הפנימית. כוכבי הלכת הננסיים כוללים כיום את קרס, שהוא מלך אגורת האסטרואידים, ואת כוכבי הלכת הננסיים הטרנס-נפטוניים, שנקראים עכשיו פלוטואידים, על שם פלוטו. וזו לא המשפחה היחידה שקיבלה את שמה מפלוטו. על כל שתי הקפות של פלוטו סביב השמש, רהב מקיף את השמש שלוש פעמים. בשפה המדעית קוראים לזה תהודה מסלולית של שתיים לשלוש. מסתבר שפלוטו הוא לא היחיד בחגורת קייפר שנמצא בתהודה מסלולית כזאת עם רהב, וגם משפחת הגופים הזאת קרויה על שמו, משפחת הפלוטינו. בשנים האחרונות גם גילינו שפלוטו ממש לא לבדו שם. חוץ מהמון פלוטואידים ופלוטינואים שמארחים לו חברה שם בקצה הרחוק, יש לו גם חמישה ירחים שמקיפים אותו. הגדול שביניהם קרון הוא כל כך גדול שהוא ופלוטו למעשה מקיפים זה את זה סביב מרכז כובד משותף. כסוג של כוכב לכת ננסי כפול. בנוסף, קפצנו לבקר אותו מאז. בשנת 2015 חלפה ליד פלוטו וחבורתו החללית אופקים חדשים, New Horizons, שעשתה לו בין השאר בוק תמונות מדהים ושפכה המון אור על האזורים החשוכים האלה של מערכת השמש שלנו. בקיצור, לדעתי לא צריך לרחם יותר מדי על פלוטו, הוא לא הלך לשום מקום, והוא קיבל הגדרות חדשות שתואמות לו יותר. זה שהוא כבר לא כוכב לכת מן המניין, לא אומר שהוא לא מעניין, ולא אומר שאין טעם להמשיך לחקור אותו, ולגלות עליו עוד המון דברים חדשים ומרתקים. את זה אנחנו נמשיך לעשות. העובדה שנעשתה החלטה כל כך אמיצה, בניגוד לקיבעון, שהרבה אסטרונומים התעקשו להישאר בו, מעידה על כך שגם דברים שנראים חקוקים בסלע ומעוגנים בספרים יכולים להשתנות. גם המדענים יכולים לשנות את דעתם. וגם בעתיד, אותן ההגדרות שנראות לנו נכונות עכשיו, עשויות להשתנות בזכות גילויים חדשים. בפרק הבא נדבר על שמונת כוכבי הלכת. באיזה אופן הם שונים מהותית משאר הכוכבים, ואיך נזהה אותם בשמיים. עד אז, צפייה נעימה, ותודה על הצפייה.